אוקיי, okay, אורה סיימה בעניין מגדרי, אם כי באותה עת המילה לא הייתה קיימת, ב-73', ואני אפתח בתודות מגדריות מאוד מיוחדות לדורון, בן זוגי מ-57 שנים, ולמי שצריך היה לפתוח את דלתות האקדמיה. בטכניון באותה עת היו חברות סגל מאוד מאוד מועטות, כולן היו בנות זוג של חברי סגל. Uh, כשהפכתי להיות פרופסורית מן המניין, אז בסנאט uh, היינו שבע נשים, ואז אמרתי, uh, בוא, אני לא כל כך רוצה לקרוא לעצמי פרופסור מן המניין, עד שיהיה לפחות מניין נשים. אגב, היום יש לנו באקדמיה מניין עם שוויון מגדרי. אוקיי, okay, מיליאן עם חמש נשים ו... חמישה גברים. ותודה לטכניון, עוד שנה בין מאה. שבועיים לפני האוניברסיטה העברית, או משהו כזה, תלוי בפרשנות ההיסטורית, אבל אני רוצה גם להגיד מילה מיוחדת תודה לטכניון. התחום שלי הוא לא בדיוק תכנון ערים, זה מדיניות ציבורית על המרחב. זה לא היה דבר שהיה קיים בטכניון באופן טבעי, גם לא בפקולטה לארכיטקטורה. ואם אני מחברת על זה משפט, אז כמובן שזה לא היה קיים. עד לאחרונה, כשמלמד את הקורסים שלי, אמיתי כאן, בוגר דוקטורט שלי, אני מועלם, לא היה אף פעם בטכניון איש עם תואר משפטים שלי, כפי ששמעתם, התואר משפטים בא אחרי הדוקטורט בתכנונרים, אבל לא תכנונרים. שזה מדיניות ציבורית, זה לא ארכיטקטורה בגדול, זה מדיניות ציבורית אודות המרחב. אז לא היה דברים כאלה בטכניון, אני קיבלתי חופש מוחלט ותודתי המאוד רבה לטכניון להמריא וליצור. ההרצאה שלי יש לה שם מוזר, אבל יש לו פוינטה. למה דווקא בענייני מקרקעין ובנייה יש מקום להיקלטות של וירוסים, של מיתוסים. והמקום הוא גדול, ואני מקווה שאני אוכל לדבר מספיק מהר. יש לי גם, מתוך הרבה, יש לי חמש דוגמאות. לא כל המחקרים שלי עוסקים במיתוסים, אבל כדי להראות את הצורך והפער, אז אני אתן דוגמאות. אתם תמצאו את עצמכם במצב מוזר. מצד אחד כולנו... גרים במרחב, בעיר וכולי, כולנו מבינים משהו, או חושבים שהם מבינים המון, הבעיה שגם מקבלי ההחלטות חושבים שהם מבינים המון, והמצב של הבסיס המדעי הוא רעוע מאוד, דווקא משום שזה נראה פשוט לכולם, כמו דיסלקציה. אוקיי, אז כדי להסביר את זה, אני חשבתי הרבה איך. וניסיתי לומר, איך קורה הדבר הזה שיש מיתוסים על נדל"ן, על מקרקעין, על הרגולציה של מקרקעין, מה זה רגולציה של מקרקעין? כולם יודעים תוכנית מתאר, כמה מותר לבנות, היתר בנייה, זה מין החלטות כאלה שמתקבלות על ידי אה, מוסדות, וזה ככה בכל מדינה מפותחת. בכל מדינה יש מיתוסי נדל"ן שנובעים מ... אה, העובדה שמדיניות על נדל"ן, תכנון עירוני ודיני תכנון עירוני, הם יושבים על הקרקע, ודיני מקרקעין, שזה לחתום חוזה, והאם וכ... ו... אה, אני בבעלים או סוחרת, או יש לי חכירה לטווח החוק, אלה דיני, ולרשום בטאבו עוד מימי הטורקים, מילה שלא מתחדשת, כל אלה הם תמיד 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 בכל מדינה צומחים מן הקרקע. אז זה האיור הימני והם לא מתחברים זה לזה. הם עתיקי יומים הרבה פעמים והם משתנים רק בנסיבות מאוד תזזיתיות כמו המהפכה הרוסית, כמו רפורמה קרקעית שבדרום אמריקה, שאגב בדרך כלל לא מצליחה, כמו הקמת מדינת ישראל, באופן חלקי השתנו, אז הדברים האלה הם נוטים להיות עתיקי יומין. עליהם מתלבש דיני תכנון ובנייה. הדיני תכנון ובנייה הכי ותיקים בעולם, בני מאה העשרים וארבע. בריטניה. אין שום דמיון. בין דיני התכנון ובנייה הבריטים, שהיו קודם לבין המדינות האחרות אין שום דמיון בין דיני תכנון ובנייה ממדינה למדינה כמו בדיני מקרקעין. זה מאוד דומה. כל מדינה לא רק לחוד אלא גם השפה לחוד המונחים לחוד ואני נעשיתי בערבות השנים צריכה לפתוח מילון שינסה שידברו אחד עם השני. אבל מה? בניגוד למקרקעין שיושבים ככה עם הזכויות וקצת טיפה לפעמים עושים איזשהו שינוי חקיקתי אבל לא בגדול, דיני תכנון ובנייה יושבים על הקרקע ועל הזכויות וכולי אבל הם צריכים להיות משפך של מדיניות ציבורית והמשפך של המדיניות הציבורית הזה חייב לשקף דינמיות ויש כאן בעיה פנימית, המשפכים האלה קשה להם לשקף דינמיות והם כשהם משקפים את הדינמיות, הם משתנים בתוך אותה מדינה עם כמעט חוסר העברת ידע. דוגמה של חוסר העברת ידע, או מידת האילוצים, זה הספר האחרון שלי עם עמיתה, בוגרת הדוקטורט הטריה ביותר שלי, שיושבת כאן איתי, סיגל פלח. ו... הספר הזה, שהיה מיועד לדברים אחרים, רגולציה של חופים ב-15 מדינות אה, אה, בעולם, הראה שאפילו האיחוד האירופי עצמו, כשמדובר בחופים, צריך להבין חופים זה בלשד של ה הסביבה ושינוי אקלים והכולנו ביחד. אז יש דירקטיבה של האיחוד האירופי שהיא הייתה מיועדת בהתחלה לעסוק ב... ים, עכשיו יש, כן, צריך לתכנן גם את הים ולסדר את הזכויות, לא רק באופן משפטי, אלא גם את המדיניות הסביבה ומדיניות האוצרות הטבע, גז והנפט וכולי. אבל הנוסחה הראשונה, הנוסח הראשון של אותה דירקטיבה, אמר גם על הים, אוקיינוס וגם על החופים. כל המדינות החברות, חוץ מאחת, העיפו את זה. לא בבית ספרנו. אין תכולה לאיחוד האירופי על הקרקע, על המקרקעין המקומיים. וזה ככה בכל התחומים, קצת בענייני סביבה נכנסים בעקיפין, אבל לא באופן ישיר. אז מה קורה כאן? זאת קרקע טריה להתפתחות מיתוסים. וכדי קצת להבהיר או משהו, לנסות לדמיין את הדבר הזה, אז לקחתי בהשאלה את הסרט הגדול, הפילוסופי, The Truman Show, המופע של טרומן. ומה אנחנו רואים שם? אנחנו רואים, כיום זה כבר משחקי ריאליטי, כן, אבל אנחנו רואים שהוא... חי בעולם שנראה מסביבו לגמרי נורמלי. יש עיר, יש זה, אפשר אולי להגביר ולהגיד יש רגולציה, מישהו אמר כמה מותר לבנות, איפה מותר לבנות, הכל בסדר. אבל זה לא העולם. יש עולם חיצוני. וגם כאשר לומדים משהו ממדינה למדינה, כאשר הוא נוחת על הקרקע, על אותו מקרקעין, אני חושבת שאפשר להשתמש במילה טרואר, כמו שמגדלים יין, אותם מקרקעין... המאוד מקומיים, אז הוא מיד משתנה. אז גם אם פולין למדה מגרמניה, זה לא יעזור, זה לגמרי לגמרי שונה מגרמניה. אבל, ובתי המשפט כמובן, ברגע שנקלט בתוך מערכת בתי המשפט, זה מיד משתנה באופן דינמי, מבחינה דינית. אבל מה? מגיע איזשהו, פה במקרה של The Truman Show, זה... פנס של התאורה מסביב שנופל והוא לא, בשלב הזה הוא לא מבין מה קורה. אז יש, יש צורך, צריך, צריך לשנות משהו. אז מה עושים כאשר יש את הפער כזה גדול בין דיני תכנון ובנייה, שהם צריכים להיות דינמיים ולהשתנות עם הכלכלה ולהשתנות עם החברה ולהשתנות עם הסביבה כיום, וכמובן עם הפוליטיקה, הם מאוד פוליטיים גם כן. ומה עושים מול זה? כאשר בעצם כל מדינה מסוגרת בעצמה. אתם, קשה לדמיין עד כמה, נגיד, תיקחו אמיתים שלי בריטים, הם לא יבינו שהם מדברים שפה זרה. כאשר הם מדברים על דיני התכנון והבנייה שלהם, שאמריקאים לא יבינו, זה לא רק עניין של אנגלית בשום שפה. אז למה מחקר השוואתי? מחקר השוואתי, אני רואה את זה כ... המדרגות שמביאות את טרומן החוצה. אז אני בעצם זו שהתחלתי במחקר השוואתי באופן משמעותי, זה לא פשוט. מישהו, כל מערכת תכנון ובנייה זה כמו מכונה מאוד מורכבת. אי אפשר להבין את המכונות האחרות עד שלומדים המון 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 מכונות. ואז אפשר להתחיל לנחש כמו שה... במכונות יש פיזיקה וכימיה ומכניקה. אין תורה כזאת, לא קיימת בעולם הזה של תכנון ובנייה. אין העברת ידע שיטתית, כי אין את גוף הידע הזה. ולא יכולות להיות, יכולות להיות תורות שמהן ניתן להסיק. על כן המחקר הוא אה, מחקר... אה, אינדוקטיבי בלבד, אני לא חושבת שיהיו תיאוריות, אבל לפחות בהעברת ידע אפשר יהיה לסייע למחקר מקומי יישומי לשקול העברת ידע. אני עכשיו אגלוש בלי זמן ש... שני סוגים של מיתוסים, אחד קראתי לו סינדרון ההתבדלות, זאת אומרת אנחנו מכונסים בעצמנו, לא אכפת לנו אחרים, יאללה טוב לנו ככה, וסינדרום היבוא השגוי הנוצץ, ואני רק קוראת את הכותרות כי אין זמן. אחד, שגוי. לבעלי מקרקעין יש זכות לפיצויים כספיים באשר, כאשר החלטות התכנון פוגעות בערך הנכס. זה המקרה היחיד שאני אפר... הצלחתי לא רק להפריך את המיתוס הזה, זה המחקר, אלא גם לשנות מדיניות, וכנראה בגלל שזה נוגע במכנה המשותף היחיד, וזה כסף, וגם האינטרס של המדינה. וגם שזה לא ידוע בציבור, יש פה רק שני אנשים לפי דעתי שמבינים בדיוק מה אני מדברת. מיתוס אחר, וזה אולי גם יביא לשינוי חקיקה וחיסכון עצום של כסף מיותר לחלוטין ובלתי מידתי ולא חלוקתי באופן צודק בנושא הזה. עוד שנה, עוד שלושה, אין להפקיד את החלטות התכנון והבנייה בידי הרשויות המקומיות. שגוי באופן אמפירי השוואתי, בכל מקום יש שלטון מקומי. בכל מקום, כמעט השלטון המקומי הוא, הוא האחראי על התכנון והבנייה כמעט לגמרי. אצלנו יוצא המצב שאנחנו הכי ריכוזיים, הכי צומחים, רבה, צומחים הרבה, הכי צומחים הרבה, הכי ריכוזיים והכי איטיים בפער הכי גדול בין הצרכים לבין המערכת. הבעלות הלאומית על המקרקעין מאפשרת מימוש מיטבי של יעדים ציבוריים. זה היה ככה בעבר. הבאתי פה דוגמה מתחום ה... האנרגיה המתחדשת, ושותפתי למחקר הזה, פוסט טוקית נמצאת כאן, נעמה טשנר, ושם הראינו, לא בכוונה הסתכלנו על רגולציה של אה, אה, אנרגיות מתחדשות בכמה מדינות, ופתאום גילינו שמי שאני אף פעם לא כל כך אהבתי בזמן האחרון, פשוט רשות מקרקעי ישראל, גם שם נמצאת ומאיטה לנו ומסבכת את חוסר ההישגיות שלנו בנושא הזה. לגבי הספר הזה נמצאת השותפה גם כן, אבל אנחנו חלוקות על המסקנות. ויש לנו שני סופים לאותן עובדות, בגלל שמדינת ישראל הצפופה והצומחת ביותר ב-OECD, עלינו לחיות כמעט כולנו במגדלים, הדבר הכי גרוע, יש חלופות, על זה התראיינתי ללא סוף ב-20 שנים האחרונות ללא הצלחה, ואחרון אחרון, ברוב מדינות המערב חלק גדול מהציבור מעדיף לגור בשכירות רוב חייו. הופה, פה כולם חושבים שאני שוגה, אבל לא כך. קודם כל זה לא נכון, כאופן עובדתי. וזה יעשה רע מאוד לישראל, כי מאחורי זה יש נזקים גם לפרטים, גם לבניינים, גם לעיר, וזה בזבוז ענק במקום חלופה אחרת. תודה רבה וסליחה על הזמן.